אני עכשיו כמו שרק נולדתי, נו. בכל אופן, כשהייתי בן 15, ידעתי את הכל. ועד עכשיו אני לא יודע שום דבר. זה עצם הדבר הזה. לא מבין שום דבר. אני רואה איך זה הולך, איך זה מסודר, מה זה, ווסידוס. אתה מדבר על סדרי עולם? הכל מה שאתה לוקח. אפילו כשאני אוכל אשכולית, אני יושב ומתפלא, ווסידוס. איך הוא עושה את זה? איך הוא מסדר את זה? אתה מדבר על... נופלת לי ביצה, ואני שוכב שער על הרצפה, אני לא יכול לאסוף את זה. הוא מסדר לך ביצה, ומה יהיה שם? אתה מדבר על אלוהים? הכל מה שאתה לוקח. אתה אומר, הוא מסדר את זה. על מי אתה מתכוון? אני מדבר רק עם אדוני, מי אני אדבר איתך? דוגתו של ברנר מתאימה לי, אומר סלוצקין. 13 שנה לפני תום המאה שעברה נולד אליעזר סלוצקין בעיירה קטנה ברוסיה הלבנה. בגיל 3 קראה עמו ללדת ומתה עם ילדתה. עסקי האבא הלכו אלי קבר עם שאר הצרות, והילד נשלח לוורשה לקרוב משפחה להיות פועל קטן. לי לא היה נערות, לא היה לי נערות. אני כל הזמן אבצורת, אני לא דוגמה, אבל על פי רוב זה היה לאנשים. מתי התחלת לחייך? מה הייתי לחייך? שהתעסקתי עם שלום עליך. אני מאוד אהבתי חיות, סיפר סלוצקין. הייתה לי חולשה ליונים וציפורים, אבל איך להגשים את זה? אז פתאום אני הולך לאכול ורואה שוכב כלב גוסס עם פצעים. אני לוקח אותו לבית, ושם ליד השולחן כל גדולי האומה, וביניהם שלום עליכם. הדודה נתקפה בעלה מהכלב. אך שלום עליכם ניגש ואמר, מה את צועקת? ילד אוהב כלב. מה אני אגיד לכם? שלום עליכם הציל אותי ממש. בוורשה בבית דודו גדל סלוצקין, יחד עם יתום אחר, טבנקין הצעיר. בארון הספרים השבור היה פתח למהפכה המתגלגלת. לא רק צרותיו נגעו בו באליעזר סלוצקין, גם צרות הנשים הרוסיות, הזקנות העניות, הקופות בשלג. ונפש הצעירים עמתה אז מתאוות התיקון. היו גימנזיסטים. אני הייתי שמנדרקו, לא הייתי בגימנזיה ולא הייתי ב... אני עבדתי. אם אתה מספר את זה, את העיסוקים שלך, לנוער של היום, זה מתקבל על דעתם שככה ילד מעביר זמן? נרדמים? נרדמים מזה. ב-1913, סלוצקין בא לישראל, חלוץ מבושל כדבריו. הוא קרא את ברנר, מכאן ומכאן, ספר נורא ונהדר לדבריו. לא היו לו אם כן שום הפתעות רעות על הארץ. נוטים אנו לשכוח, יכתוב מוקיצור, את בני התקופה שנתלשו מעולמם בדרך אל האיסורים, והגיעו מבלי חזון, שבגדו וערכו והתייאשו וכפרו, שדעתם נטרפה או איבדו עצמם לדעת. פה, אתה תעבור עם עין את כל הפינות האלה. כל חדר אבן קיר תזעק. פה נולדה הבת, על עלייה שנייה פה. שמה, פה זה המשביר, פה זה בנק הפועלים. חצר כנרת, בית מרקחת לתחלואי החברה, ובעליה צעירים בני בלי בית, נגועים באהבת הקורבן, פורמים מדעות וקושרים, עד להיותם חבורה אחת, משפחה. משם יצא הכל, יאמר סלוצקין. למשל, הייתי עייף בעבודה כמו הרוג. כשהייתי עובד עם תנחום, זה כמו שאני שומע קונצרט של יאשה חפץ. אהבת המשפחה נשארת, אהבת המקום נשאר, אבל עצם החיים זה לגמרי זה דבר אחר. בשביל זה אני צריך להיות טולסטוי, בשביל לוכל להסביר בדיוק. אם הוא יצליח, גם הוא לא יצליח להסביר מה זה. אני אתן לך דוגמה, אני יושב בחדר אוכל, אין לי כמעט עם מי לדבר. אתה מדבר ואתה רואה שזה כמו להכיר, רואים בעינינו הבנה.
אבל אתה מבליט את זה, אתה לא רוצה להיות זקן, אתה לא רוצה לרדת מהבימה. יש לך איזה מלחמה פנימית, אבל זה עצוב. אל תמהר להזדקן, תעשה לי טובה. ברל נקשר אליה, אך כשבאה שרה לכנרת יצאה נפשו אליה. את שתיהן ייסר ברל ואת עצמו. מפני אצילות ומוסר נאורים לא נחתכו הדברים. בא הגורל, חטף בקדחת את שרה. כששרה מתה, אז שלחו כזה אברהם נחרב עולמם. זו הייתה איזה מין מכה כזאת שלא ישבה. ובלוויה ההמונית הזאת ברל קפץ לקבר וצעק, זו הייתה בעצם צעקת הפרידה שלו. נשאר סלוצקין ולאה בכנרת, וברל המשיך לעסוק בכל ענייניו. ואז שניהם החליטו לבנות את המצבה. אחר כך נותר ברל לבד ולאה לבד, עד שנתאחדו ורוח שרה ביניהם. סלוצקין היה בן אריות, בן דוד לטבנקין וגיסו של ברל. ברל, ברל, כל משפט שני אומר סלוצקין, אתה יודע מי היה ברל? מצאתי בכתבים של ברל, שחבר כותב לו, אתה שומע, ברל יקירי, עפפוני חבלי מוות, ומצרי שאול מצאוני. צרה ויגרון אמצע ובשמך אקרא. תגיד אתה מה זה? מה אני צריך להגיד לך מה זה? כלומר, ברל היה המושיע של... לא מושיע, זה... הוא נותן הרבה אפשרות שאתה תישאר בארץ. שמע, להישאר בארץ זה לא היה פשוט. איך הוא עשה את זה? איך הוא עשה את זה? קודם כל היה לו כישרון כתיבה לא רגיל. היה לו כישרון לדעת את האיש בנשמתו, וסבלו. זה יודע איך לשמור, איך לקרב את האיש. זאת הארץ, ככה אנחנו נחיה, והבזבוז כסף, הבזבוז החיים, הנפשיות לחוץ לארץ בלי סוף, והנרצות לעלות ולבנות וילות, זה הכל לא הארץ, זה לא הסגנון של הארץ. הארץ לא יכולה לתת את זה, הארץ ענייה. יש לך אפשרות לתת אצלי בישיבה שרים, שחצי מזה אתה יכולת לשלוח אותם לעבוד. זה, מה זה? מי צריך אותם? מי? סלוצקין אינו סמל, כותב מוקיצור, הוא הולך לעבוד כל יום ובהתמדה 100 שנה. סלוצקין היה אינסטלטור ונשאר, מכבסה ראשונה בעין חרוד למשל. אז לא הכירו באדיסון או בממציא הרכבת, רק בסלוצקין. סלוצקין לא רצה להיות גיבור ולכן לא עבד את האדמה, הוא עבד מעט את האדמה. מי שהיה איש בעל עקרונות ורצה ללחום את מלחמת הארץ, הלך לעבוד את האדמה. הוא הסתכל למי כואב ולמי כאב באותה תקופה, לנשים. והוא החליט שהוא יקדיש את חייו לעזור לנשים במטבח. הלוא המטבח היה דבר שאף אחד לא לקח אותו ברצינות. הוא עם כל הידע הטכני שלו, עם כל הדברים, עם כל ההתמסרות שלו, הוא החליט להקדיש, הוא הקדיש לזה יותר מ-60-70 שנה, לעניין הזה, איך לעזור לנשים בעבודה שלהם, ועל ידי זה הוא מרוויח את הרווח הכפול, שהוא גם עוזר להם, והוא גם לא גיבור. בסוף כתב אתה צריך לדעת, אני לא מלומד. אני רוצה להוריד אותך שאני רחוק משפינוזה. סליחה? שאני רחוק משפינוזה. 1951, פילוג חריף בתוך תנועת הפועלים. זה עם זה מתקדשים החברים מוכי האידיאולוגיה בעין חרוד עד זוב דם. זה הגבול. היה, בזמנו. זאת אומרת, הייתה פה מדרכה, פה האיחוד, ופה היה מאוחד, היה פה גן שעשועים כזה. וזהו, זה היה גבול בשבילנו. כלומר, היחס לצד השני, מה היה היחס? לא היה יחס, אנחנו לא הכרנו אותם.
זאת אומרת, זה היה אשכרה מעבר לגבול. אסור היה להכיר אותם? לא שהיה אסור. בכלל הם לא היו בתודעה שלנו. זאת אומרת, כשאנחנו היינו ממש ילדים, עוד הגן היה על יד הגן שלהם, אז היינו זורקים אבנים אחד לשני במלחמות וכאלה. אחר כך עברנו למעלה, וזהו, וזה היה ניתוק. זאת אומרת, לא היה שום קשר בין האיחוד והמאוחד. לך כילד נשארה איזה טראומה מהעניין, או איבדת על זה בחיוך שלא מבין? בתור ילדים זה היה מציאות. זאת אומרת, כמו שהגבול עם ירדן היה פה על הגלבוע, היה גבול אבל פה. אבל שנאת? לא, זה היה דבר נתון. כשהיה סלוצקי נער, עבד כשוליה של חשמלאים. הוא היה מהלך ברחובות ורשה ומתקן פעמונים, מ7 בבוקר ועד 10 בלילה. מכיוון שהיה מהלך עם סולם, לא היה יכול ללכת על המדרכות, כמו שאר בני האדם. דבר זה העליב אותו מאוד. בערב, כשהגיע הביתה, התנפל על הקר ובכה. ניגש אליו טבנקין חברו הצעיר, ואמר לו, אל תבכה סלוצקין, אל תבכה, בקרוב נביא לך את הסוציאליזם. מספרים שעד היום סלוצקין מסרב ללכת במדרכות. רק בדרך, באמצע. זה כואב מאוד ללכת בדרך, כשכולם על הבנקט. את זה הוא למד בתקופת הפילוג. יש עוד דברים קטנים לומר. יאמר סלוצקין, מסרב להיפרד. אתה מוכרח לשמוע על בן ציון. בן ציון שהביא את התמרים לארץ. אתה לא מתפעל. יש לך בשק הרבה מאוד מעשים. זה לא איזושהי נחמה, נשק מול המוות? זה לא כלי להתמודד עם המוות? זה קצת פרטה. זה לא... זה אדם לא יכול להסתפק בזה. זה יופי הסיפור, זה סיפור. אבל כשאדם מסתפק בזה, שהוא נשאר זיכרון ממנו וכל זה, זה לא די הגעת עד הסוף. אני רוצה לחיות עוד. רוצה להמשיך, אבל אני יודע מראש ששום דבר לא יהיה מזה. ויהיה כמו כולם, וזה לא סימפטי. אבל זה לא נחמה, כל מה שקורה מסביבך? זה מילים, בעומק הנפש זה לא נחמה. בעומק הנפש לאיש זה לא נחמה. אז מה היה נחמה? לחיות עד אין סוף? אין, לא הייתי די מוצא, הייתי נותן לך את זה. לא הייתי יודע איך לפתור את זה, אין לזה פתרון. כלומר, אין התפייסות עם המוות לעולם. אין התפייסות עם המוות לעולם. לא. זה דבר אכזרי כזה שאי אפשר לסלוח בו. ומה לסיום? ברנר יתאים לי שוב, חוזר סלוצקין. החיים רעים, אבל תמיד סודיים. המוות רע. העולם מסוכסך, אבל גם מגוון, ולפעמים יפה. האדם מומלל, אבל יש והוא גם נהדר. לעם ישראל מצד חוקי ההיגיון אין עתיד. צריך בכל זאת לעבוד. כל זמן שנשמתך בך יש מעשים נשגבים, ויש רגעים מרוממים. תחי העבודה העברית. אליעזר סלוצקין, בן 100.